יש לי גרביים מסריחות, אני מודע לזה. אחרי יום ארוך אי אפשר להימנע מזה. חלס להגיד לי להחזיר את הנעליים, כי אני חייב לתת להן לנשום דקה או שתיים. יש לי גרביים מסריחות, אני יודע, ריח שיכול לגרום לאנשים להשתגע, אבל זה נורמלי, כי אני בן אדם. אל תשקר, זה קורה לך גם. יש לו גרביים מסריחות והוא מודע לזה. אחרי יום ארוך אי אפשר להימנע מזה. חלס להגיד לו להחזיר את הנעליים, כי גם הוא חייב לתת להן לנשום דקה או שתיים. יש לו גרביים מסריחות והוא יודע ריח שיכול לגרום לאנשים להשתגע, אבל זה נורמלי, כי גם הוא בן אדם. אל תשקר, זה קורה לך גם.